שלום לכולם, איזה כיף שאתם כאן. אם יש משהו שאני יודעת על הורים שמצטרפים לתוכנית הזאת, זה שהם מתחילים עם המון התרגשות, אבל גם עם המון חששות. אולי אתם שואלים את עצמכם, מה יקרה אם יהיו קשיים בדרך? איך אני בכלל יודע אם הילד שלי מוכן לגמילה? מה יקרה אם אני אעשה איזושהי טעות? אז אני פה בשביל להרגיע אתכם, שאני פה איתכם לכל אורך הדרך. ולפני בכלל שנתחיל לדבר על גמילה, אני רוצה להגיד לכם שגמילה אנחנו עושים בנחת. אנחנו לא עושים אותה בלחץ. וככל שאתם תהיו יותר רגועים בתהליך הזה, ככה לילד גם יהיה יותר קל ללמוד. אז ברוכים הבאים לתוכנית הגמילה שלי. אתם לא צריכים לזכור הכל. התוכנית בנויה ככה שהיא מלווה אתכם שלב אחרי שלב לכל אורך הדרך בקצב שלכם. לפני שמתחילים חשוב לי שנעשה תיאום ציפיות. אנחנו מדברים כרגע על גמילת יום. גמילת לילה זה תהליך אחר ולכן אנחנו לא נתמקד בו בתוכנית הזאת. אז איך בנויה התוכנית? בשבוע הראשון אני אעלה בקבוצה שלנו סרטונים שקשורים לשלב ההכנה. אני ממליצה לכם לצפות בכולם בקצב שלכם בזמנים שמתאימים לכם. לאחר מכן, לפני שאנחנו יוצאים לדרך, נהיה לנו זום משותף בלייב, שנעבור על כל תוכנית הגמילה, על הימים הראשונים, על השבוע הראשון, שבו אתם תוכלו לשאול את כל שאלה שיש לכם בלייב, ולהתאים את זה במיוחד למשפחה שלכם. לאחר מכן, למשך 3 שבועות, יש לכם את הליווי בוואטסאפ, תכף אני אסביר על הליווי, אבל יש לכם גם סרטונים של מה קורה כש. זה אומר שמה קורה כל קושי שעולה, אתם יכולים לפתוח אותו, הוא ממוקד לאותו קושי, אתם יכולים לפתוח אותו ולהסתכל, יש שם ממש הסבר נהדר למה עושים, וכמובן שיש את הליווי שלי תוך כדי. אז יש לכם את קבוצת הוואטסאפ שלנו שהיא פתוחה בשבילכם לדבר ולשתף ולהעלות קשיים ולהעלות גם הצלחות בקבוצה המשותפת שלנו. אני נכנסת פעם ביום בזמן מסוים ועונה על השאלות שלכם ועל השיתופים שלכם. כל הפרטים על הזמנים רשומים לכם בתיאור הסרטון. אני מזמינה אתכם להסתכל על הזמנים וגם לשריין לכם כבר ביומן את תאריך הזום שלנו. תתקדמו בקצב שלכם, בזמנים שמתאימים לכם. אם עולה קושי בשלבים מאוחרים יותר, תסתכלו על הסרטונים הספציפיים שלכם. המטרה היא שיהיה לכם נגיש ונוח ולא תיכנסו ללחץ. התכנים הם פתוחים עבורכם עכשיו ל7 חודשים קדימה. אתם לא צריכים לזכור שום דבר בעל פה. אתם יכולים להסתכל על התכנים האלה גם אם עכשיו נכנסים ללחץ באמצע הלילה, יש לכם את הכל פתוח. ואני רוצה לבקש משהו קטן לפני שאנחנו מתחילים. אל תנסו להיות מושלמים, אין הורה מושלם, אין ילד מושלם. כל ילד מתקדם בקצב שלו, לא לעשות השוואות עם משפחות אחרות. יש ילדים שיקח להם מאוד מהר, יש ילדים שיקח להם יותר זמן. והמטרה היא בעצם בקבוצה שלנו, זה שלא תרגישו לבד. יש עוד הורים שחווים את כל התרללת הזאת, את כל השלב הזה שהוא לפעמים יכול להיות לא פשוט, יחד איתכם. אנחנו נתקדם יחד, צעד אחרי צעד, ובסרטון הבא אני אענה על השאלה, איך בכלל אני יודעת שהילד שלי מוכן? נתראה בסרטון הבא.